כל אחד מצייר את ההיכרות שלו מענבר. אז אני מצייר את הסימן שאלה, ולגו, וחלליות, וחייזרים, ומדבר, כל מה שהיא אוהבת. יש פה ידיים של אמא ובת שמחזיקות ידיים, ואני כותבת יפה שלי, אוהבת אותך תמיד, לתמיד, אמא. זה המילים של יפעת, אמא של ענבר. אנשים פשוט הגיעו ליצור, להיות אחד עם השני, לנצור אחד את השני. שמים פה מוזיקה, וציירים וכותבים דברים עצובים. זה מתערבב יפה, כי הכל בוורוד. השם האומנותי שלה היה פינק. קראה לעצמה פינק הרבה שנים, ואז היא שינתה לרייבן. החלטנו ככה להקדיש את כל המקום בוורוד לזכרה, ובאנו לפה כל האומנים והמשפחה שלה וחברים שלה. מלא אנשים הגיעו, וזה בעצם הדבר שהכי מרגש. אני רואה את זה כשליחות, אני רואה את זה כמשהו שהרבה מעבר לצאת ולצייר. זה להנציח את השם שלה, אולי דרך הקירות האלה משהו יישאר. תסתכל על כל מה שקורה פה, זה ממש מרגש, בין אם זאת המוזיקה, בין אם זה הצבעים, בין אם זה השיחות הקטנות. אתה ממש יכול להרגיש את הנוכחות שלה. זה קהילה פשוט מחבקת, וקשה לאבד מישהי קרובה, וגם מישהי שהיא חלק כל כך משמעותי בסצנה הזאת. פגשנו 3-4 פעמים, לא יותר, אבל היא בלב. אני כשפגשתי אותה היה לה פחד גבוהים. רואים עכשיו פיסים שלה בכל הארץ, תקומות גובה. הרבה אומנים מאוד מנוסים, וגם אני לא עשיתי דברים אמיצים כמו שהיא עשתה. הגיע גבוה, עשתה על רכבות, ותוסיפי על זה שם, שזה סצנה של גברים. היא הייתה אחת מהבחורות הבודדות בישראל שבאמת עשתה דברים שראויים לציון. עושה מה שהיא דגלה בו, שפשוט ליצור, לא משנה מה. להמשיך עם העשייה, זה הדרך שלנו לקדש את החיים. היה טוב, היה כיף, היה כיף, היה כיף. כן, זה היה טובה.